שלום, הגעתם למשפחת כץ. לא, לא, לא. עכשיו זה שפירא. לא, זה כץ. שפירא? כץ. שפירא? כץ. שפירא? כץ שפירא. כץ שפירא. בלונדינית וגבוהה, היא תיסע גם מתחיבה בשביל תספורת מגחנונית מצטיינת, הכור שבל ביד כשיום בהיר אחד קיבלה מכתב ובו היה שירה, ואז זה לא הזיז לה, לא הזיז לה, לא הזיז לה בכלל. כי כל מה שעניין אותה זה סימולטורים של טיסה ולזכות בתחרות התחבושות. כל ילד בתנועה יודע מי זה הנמר המזמבר, טורף בקר, טורף גם איזה הוא אביד הקרפיון. What the fuck is up? עשה שמירה מן, תיתנו לו טרקטור, הוא נוהג על זה כבר מגיל 3 ותוך כדי זה משחק בשיער שביחד זה נראה כמו מעבר של חצייה, ובמקום בית הם יגורו ביחס. רציתי בית במושב. רבית ומעט, רבית ומעט, רבית ומעט,